אלן, סוף סוף זה קורה, סוף סוף אני יוצאת אל האור, יוצאת מהמסך, יוצאת מהמנזר הקטן שלי שמתועד פה במסך. נקראתי, אני כל התקופה שאני מתעסקת עם יום דיזיין, אני נקראת החוצה, אבל הבהירות הרגשית הגיעה עכשיו. וכן, עומדות להיות מספר סדנאות, מספר מפגשים מאוד מאוד מעמיקים וחווייתיים וחזקים בנושאים מהותיים שקשורים לעיצוב האנושי, לניסוי של העיצוב האנושי. נכון שאנחנו ניגע בידע, אבל הידע הזה הוא למטרת החוויה וההתנסות ולא למטרה מנטלית. המפגש הראשון עומד להיות ממש בקרוב, והוא, הנושא שלו הוא מרכז הרגש, מקלט השמש. וכמו שאנחנו יודעים, הפן הרגשי של החיים פה בגלגול הזה שלנו, זה בעצם הדבר שמנהל אותנו. מנהל אותנו אם אנחנו רגשיים, מנהל אותנו אם אנחנו פתוחים במרכז הרגש, זה נותן את הטון. והעולם מחולק, אנחנו יודעים, למחצית מהאנשים מוגדרים במרכז מקלט השמש, ומחצית אינם מוגדרים. הקור והחום ששולטים בכדור, ואני יכולה רק לומר שבאמת הדבר שהכי שינה לי את החיים ב-Human Design, זה הידיעה שאני רגשית, ולהבין את תהליך קבלת ההחלטות שלי, להבין את המשקפיים שאני מרכיבה, שמשנים את צבעם כל הזמן, להבין את האינטראקציה המאוד מאוד מיוחדת בין המרכז הפתוח למרכז המוגדר. וזה מדהים שהיום ממש כמעט כל האנשים הקרובים אליי, בצורה משמעותית, כמעט כולם, הם אנשים שפתוחים ברגש, והאופן שבו החיבור הזה זורם כל כך כל כך יפה, ובאינטימיות מדהימה, זה רק בגלל שאני כבר 6.5, כמעט 7 שנים בניסוי הזה, כי לפני זה זה כמובן היה מאוד מאוד מאתגר. מרכז הרגש, אנחנו ניכנס במפגש הזה לעומק המכניקה ולעומק האינטראקציה ולעומק האופנים שבו בהם כל אחת מסוגי הגדרות צריכה לקבל את עצמה, ללמוד לחיות עם זה ולראות לאן האינטראקציה הזאת לוקחת, כי האינטראקציה הזאת היא בסיס של מערכות יחסים. רוב מערכות היחסים בחיינו מעורבים במוגדר מול שאינו מוגדר. וזאת גם הסיבה, אנחנו פה לא בשביל להתחמק, אנחנו פה בשביל להיות מותנים ולקבל את זה בצורה הנכונה, ולא לאבד את הסנטר שלנו ולכבד אחד את השני, וזה המסע של החיים. ומרכז הרגש הוא השליט העיקרי של האינטראקציות. עוד נושא עמוק מאוד שאנחנו ניגע בו בסדנה הזאת, ובכלל, זה משהו שהוא בחיים שלי, זה שאנחנו יודעים שיש באמת את המוגדרים, אמוציונליים אנחנו קוראים להם, הרגשיים האמוציונליים שאני נמנית עליהם, ואנחנו מתייחסים לשאר האנשים כעל הפתוחים ברגש, אבל הפתוחים האלה מחולקים לשתי קבוצות. הקבוצה המרבית היא אותם אנשים שמקלט השמש שלהם פתוחה, אבל יש להם שם כל מיני הפעלות, אנחנו רואים את זה בתמונה המרכזית, ויש את אותם אנשים שמקלט השמש שלהם פתוחה לחלוטין. והאנשים האלה הם זן אחר. הם זן אחר שלשמחתי, אני לא יודעת להגיד אם לשמחתי, אבל השיעור שלי בחיים, השיעור שלי בחיים עם מקלט השמש הפתוחה הוא זה. ואני מקבלת את זה מכל מקום. ואני רואה את השיעורים הקרמטיים, אני רואה את מה שבאנו ללמוד, שדרך אגב זה מאוד יפה, כי רע תמיד אמר שהכל מקרי, ואני כל כך היום רואה את זה אחרת לחלוטין. הסיבה שאנחנו מקבלים את המכניקה הספציפית בגלגול הזה, הוא בגלל שיש לנו בדיוק את השיעורים האלה ללמוד, עם האנשים הספציפיים האלה שהם המשפחה הרוחנית שלנו, והם המשפחה הגנטית שלנו, ואנחנו באנו ללמוד דרכם ואיתם. והסולר הפתוח לגמרי, הקלולס הזה, הוא אחד מהשיעורים הגדולים בחיים שלי, ולכן אני מוקפת באנשים כאלה, אנשים הכי קרובים לי בחיים,
והרבה מאוד לקוחות. ולכן בסדנה הזאת אנחנו נתייחס לשלושת המצבים האלה, ואנשים שהם עם סולר פלקסוס פתוח לגמרי, זאת מתנה בשבילם לקבל את ההבנה הזאת ולהוריד מעצמם הרבה מסעות, ועוד יותר חשוב זה אנשים שמקיפים אותם. אז באמת אני מזמינה אתכם להעמיק, לקפוץ לתוך האינטראקציה החזקה הזאת בין שלוש ההגדרות המיוחדות האלה, ולהבין שזה באמת מנהל לנו את החיים, ולהבין איזה שינויים יכולים להיות במערכות היחסים שלנו, אם זה בהורות, אם זה באינטימיות, אם זה בחברות, אם זה בעבודה, פשוט להבין את הדבר הזה, ולכן המפגש הזה מתאים גם לאנשים שהם בתחילת הניסוי של הייצוב האנושי. כמובן הם צריכים לדעת מה המפה שלהם ולקבל איזושהי קריאה ראשונית, אבל בעיקרון הנושא הזה של מרכז הרגש הוא life changing לכל הנוגעים בדבר. אז זהו, אז אתם מוזמנים לבדוק אם מתאים לכם לגלוש על הגלים איתי ועם עוד קבוצה נפלאה של נשים. התאריכים זה ה-12 וה-13 בינואר 2018, ופרטים יש גם באיבנט בדף שלי וגם באתר שלי, ותמיד אפשר גם לפנות אליי במייל אם לא מוצאים את מה שמחפשים. וזהו, לגלוש על הגלים, לצלול לעומקים, אנחנו הולכים לפצח את החידה הרגשית הזאת. אז להתראות, נתראה במפגש. ביי ביי.